כולנו רגילים לרכוש כרטיסי הגרלה בדוכנים של מפעל הפיס. למה בעצם לעשות מינוי או למלא טופס דרך לוטו.נט באתר? תראה, לפני הכל חשוב להבין שהשירות שלנו מאפשר לזכות באותם הפרסים רק בצורה נוחה יותר. מי שרוצה למשל לשלוח טופס חד פעמי, פשוט נכנס לאתר ועושה את זה אונליין. חוץ מזה, יש גם אפשרות לעשות מנוי. שם אנחנו עושים הכל עבור הלקוח, מאלף ועד תף. בנוסף, כל הפעילות של הלקוח בלוטו.נט נשמרת באזור האישי שלו באתר שלנו. ככה שזה נעשה בשקיפות מלאה, והוא גם יכול להיות כל הזמן במעקב. אחד היתרונות שלנו הוא שלא משנה מה מזג האוויר. אם יש שרב בחוץ, שרב כבד או סופה, כל דבר לא משנה מה קורה, הלקוח שלנו, אפילו אם הוא נמצא בחול, במילואים או חולה, ההגרלות נשלחות אוטומטית וברצף. הצטרף עכשיו ללקוחות לוטו.נט שזכו ביותר מ-130 מיליון שקלים, ותהיה חלק מההצלחה כבר מההגרלה הבאה.